והנשמה שלנו ממש ממש מבקשת שאנחנו נתחבר ללב שלנו, לתהודה הלימבית, לחלק של הלב שלנו שהוא מחובר למוח הלימבי שלנו, שמחובר לרגש, שזה החלק במוח שהוא זה אצל כולם והוא מחובר לאחדות. וזה המקום שאני רוצה שאנחנו ביחד נתחבר אל המקום הזה, ואני מזמינה אתכם להתחבר איתי למרחב הזה. ולעצום עיניים ולנשום, ואנחנו הולכים להשתמש בצלילים כדי להיכנס פנימה, להפעיל את התהודה הלימבית ולשלוח את התהודה של הלב שלנו אל העולם כולו, קודם כל המשפחות שלנו ואחר כך אל העולם. אז בואו ככה נעצום עיניים, ניקח נשימה עמוקה ועוד נשימה, ובואו ננשום נשימה שמזכירה לנו את החיבור לאדמה, שתומכת ונוסעת אותנו מתחת לרגליים שלנו. וננשום אל הרוח שעוטפת אותנו גם מעל, גם מסביבנו, גם בתוכנו. נרגיש את פעימת הלב שלנו. נרגיש איך אנחנו נפרדים מהמקומות שאנחנו לא זקוקים להם יותר. ממרחבים של כאב, זיכרונות, משושלות שאפילו לא שלנו. נסכים לשחרר אותם ברגע הזה. אפשר לצלילים לנקות את כל מה שאינו לטובתנו הנעלה ברגע זה, ויפנות לנו מקום להתחבר אל מקור האהבה שאנחנו, אל מקור האור. נרגיש את פעימת הלב נשלחת אל העולם, מתחברת אל כל הלבבות, אל הלב של אמא האדמה, אל הלב הקוסמי של הבריאה. נרגיש את ההדהוד החוזר ממרחבי האינסוף, ממקור האור. נרגיש איך זה ממלא אותנו. נרגיש את הרכות הזאת, את העדינות הזאת. אור לבן קוסמי עוטף אותנו ונשלח אל הארץ שלנו, עוטף ומתרחב
לאט לאט עוטף את כל כדור הארץ. ונראה את האור הזה יורד לכאן כמו גשם של אור וגשם של אהבה. מרגיש איך הלב שלנו פתוח לקבל את הטוב הזה, איך אנחנו מרגישים ראויים. איך אנחנו מסכימים לשלום הזה בתוכנו. מרגיש את עצמנו בטוחים, מוגנים, מבורכים. לא משנה מה קורה בחוץ. השקט נוכח בתוכנו. האור מתעצם מבפנים. את ההתרחבות הזו, את הנוכחות של האהבה, להרגיש את השלום נוכח בתוכנו, בעולם שלנו, בחיים שלנו, קיים כבר עכשיו בכוח התודעה שלנו, בבחירה שלנו להיות כאן בתקופה כל כך עוצמתית של התעוררות, של הזכרות. אני בוחרת להיות כאן. את עדר האור אני רצון אלוהי איך אנחנו עטופים בהודיה. נשום את ההודיה הזו על הרגע הזה, נשום את ההודיה על החיים, על ההתעוררות, כל מה שמתגלה ומבקש להתגלות עבורנו, לכל החדש שנולד ברגעים אלו ממש,
שאנחנו מרפים לתוך הצירים של החדש. בהודיה. נושמים את ההודיה הזו לתוכנו. מרגישים איך במרכז הלב שלנו ישנו אור עצום, ממלא את הלב, את בית החזה, ממשיך ומתרחב אל מעבר לגופים הפיזיים שלנו, ונשלח כתעודה לימבית דרך החלק במוח שלנו שמאחד את כולנו וזוכר את האחדות. אנחנו מתחברים אל האחד, אל האהבה, אל הנוכחות, אל ההיזכרות. מנקים את כל מה שאספנו בדרך, מהחיים האלו וחיים אחרים. אנחנו לא צריכים לדעת ולהבין, פשוט להיות נוכחים. לאט לאט, מאוד היה, אנחנו מחזירים את המודעות אל הגוף באופן מלא, מאוזן, מעוגן והרמוני. נשום נשימה. ונחזור אל המרחב, אל הגוף, ועוד היה. חווים את השקט הזה כבר נוכח בתוכנו עכשיו.